מה התחושה שרואים את כל התלמידים מגיעים? תחושה מרוממת, רק העיתוי מאוד לא מוצלח. אחד הסימנים של זקנה, אתם יודעים, אני כבר הגעתי לגיל זקנה, שאני מתרגש יותר מדי. אני רואה, ברוך השם, ציבור כזה בא ממרחקים. אני מתרגש. זה חלק מתופעת הזקנה. תאמינו לי, לפני 5 שנים לא הייתי מסוגל לעמוד כאן במקום גבוה. מקום גבוה ואתם למטה, אבל כי הגעתי לגיל הזה כבר לא אכפת לי כך. אחד הדברים הקשים יותר שברתי במשך 40 שנה בישיבה כראש ישיבה, בתקופות הקשות תלמידים ציפו ממני לאופטימיות, לחוזק. אני עברתי את השואה,
והגעתי ארצה, וזה דרש מן אנרגיות נפשיות קשה לתאר, להופיע בפני ציבור, מצבים קשים, ולהראות חוזק, ולהביע חוזק, אני לא יכול להציג, להביע חוזק, זה דרש אנרגיות נפשיות גדולות. אבל אחד הדברים שאני יכול להגיד, הישיבה קיימת 40 שנה. כבר דיברתי על כך מה שהגמרא אומרת, אין אדם עומד על דעת הבורך 40 שנה. אני מתאר לעצמי, מתאר לפניי, את האווירה לפני 40 שנה באווירה היום. הישיבה עברה כל מיני תקופות, תקופות של אופוריה, תקופות של קשות, תקופות של משברים, וברוך השם תמיד לישיבה היה לו מה להגיד. עשיתי הרבה טעויות, אבל דבר אחד אני יכול לומר, כל מה שדיברתי לציבור, אינני חוזר בי. ישעיהו הלו רבותיי, אתם שכחתם? כשאני מדבר, כולם שותקים. הלו פרוס לבעים לחמך, ועניים מרודים תביא בית, כי תראה ארון וכיסיתו, מבשרך לא תתעלם. אז יבקע קשה אחר עורך, וברוכתך המהרה תצמח, ולך לפניך צדקך, כבוד אדוני יוסיפך. אז תקרא בניי, יענה, תשווה ויאמר הנני, אם תסיר מתוכך המותה, שלח אצבע ודבר אבון. אמן. אומרים חז"ל, כל הנותן פרוטה לעני, מתברך בשש ברכות. אבל יש המשך עוד פעם. מתפריק לרעב נפשך ונפש נא תשביע, וזרח בחושך אורך ואפילתך כצהריים. ונח אחד נוי תמיד וזביע בסכסכות נפשך ועצמותך לתחליץ והיית כגן רבך מוצמיים אשר לא יחז ומימר נגבנו ממך חורבות עולם מוזי דור ודור תקומם וקורא לך גודל פרס משובב נתיבות לשבת. על זה אומרים רבותים זהו, מי שמפייס בדברים אז זוכה ב-11 ברכות. אז אומרים תוספות, יש רוצים להגיד אחרי שנתת לו פרוטה, ואתה גם מפייס אותו. הרי כאן מדבר שוב פעם רעב, רעב תסביע, אז כנראה מדבר עדיין בצדקה. אומרים תסות, זה לא ייתכן, נשארים ככה, יצריך להגיד, המפייסו בדברים, זוכה ב-17 ברכות, 6 ברכות ו-11 ברכות. אבל הפירוש הוא, רבותיי, יש רעב ללחם, יש רעב לתשומת לב. הרעב לתשומת לב לפעמים לא פחות קשה מאשר רעב ללחם. אני רוצה לומר משהו בקשר לחינוך. אתם בגיל כזה שאתם, יש לכם ילדים קטנים, גדלים, ברוך השם. אחד היסודות בחינוך, כל ילד זקוק לתשומת לב, מגיל גן. כל ילד זקוק לתשומת לב. ויש למצוא את הזמן, אני חושב שלילדים קטנים מדי יום ביומו צריך לתת את הזמן שיוכל התינוק לספר, הילד קטן אפילו מהגן, את טענות שיש לו לגננת ולמורים ולמורות, את העוולות שעשו לחברים. ואם הילד מתרגל לכך שיש לו אוזן קשבת, אחר כך יש תהיה השפעה גם כאשר מתבגרים. וזה לא מספיק שהאימא עושה את זה, צריך גם את האבא
שיהיה לו זמן, בגיל יותר מוגר, פעם בשבוע, לשבת עם ילדים, לשמוע אותם. ולפעמים כדאי גם לשתף אותם בבעיות שלכם, בעיות שאתם נתקלים. הילדים צריכים להרגיש שיש אוזן קשבת. זה אחד מיסודות של החינוך. דבר נוסף אני רוצה להגיד לכם. דבר נוסף, כנות. חושבים שאפשר להציג אצל ילדים. ילדים מרגישים, אינם יכולים להביע, מרגישים אם כל מה שההורים עושים זה כנה או שהצגה. הם מרגישים, יותר מרגישים מאשר מבוגרים. יסוד בחינוך זה כנות. תציגו את עצמכם כמו שאתם, בלי להראות שאתם יותר ממה שאתם. היית לפני, נזכר עכשיו, לפני 3 שנים או 4 שנים, נתתי שיחה בערב שבת זכור, אז השיחה לא צריכה להיות כך מגופתרת, מרשה לעצמי כך לדבר קצת אפילו להצחיק. סיפרתי שלפני כמה זמן הייתי בחתונה במשפחה שלי, אז אמר לי שם האחיין שלי, דוד, אנחנו יודעים שאתה בריח, אז זה טובה, אנחנו רוצים לתת לך כיבוד, תישאר כאן. טוב, אני מתיישב, אני שומע, מכריזים, הגאון זה מסדר קידושים. השני, הגאון, אתם יודעים, הגאון זה לא הרב הגאון, הגאון זה יותר, זה חג בדור זוכר הגאון. וזה בחור שעברו, למד בכמה ישיבות בגלל בעיות, אז מלא כל אחד הגאון, הגאון. אני אומר על ידי מישהו, חזרנו לתקופת הגאונים, מה זה? אני אומר, על ידי ישב שקצת קרוב שלי, הרופא הזה מבית אל, איך קוראים לו? רופא ילדים. מתי, מתי אלכמן. אני אומר לו, מתי, אם יגידו, יכריזו לי הגאון, אני לא הולך. אומר לי, מתי, הרב עמיטל, אתה כבר לא בן 20? הגעתי כבר, אם יגידו לך הגאון, אתה תלך. מתי, אני לא הולך. אבל ברוך השם, היה לי מזל שאני הועיל ואני ציוני, אז לא הייתי הגאון, זה רק הרב הגאון. הרב הגאון, אז הייתי מוכן ללכת. סיפרתי בישיבה ואמרתי, אני לא בורח מכבוד. הראיה, הבורח מכבוד, הכבוד רודף אחריו. הועיל והכבוד לא רודף אחריי, סימן שאני לא בורח מהכבוד, סימן שאני אוהב כבוד. טוב, אחרי שמעת השיחה, ניגש אליי בחור מדרום אמריקה, מדרום אפריקה, היה במשבר. הרבי שלו אוהב כבוד, זה לא מסתדר. היום כל הרבנים הם שרפי קודש, כולם חצי מלאכים, הם לא יותר. הוא אומר, הרב, אני רוצה להסביר לך מה התכוונת, שאמרת שאתה לא אוהב כבוד. הייתי, אין לי מי לדבר. אחר כך היה טיש ו3 דקות, אז אמרתי, יש כאן בחור אחד שחושב שאני לא אוהב כבוד. אני רוצה לומר לכם, אני לא מן המלאכים, אני מן האנשים פשוטים. טוב, עוד פעם בהזדמנות אחרת, גם כאמרתי, אחרי 1.5 שנה, הקבוצה הזאת סיימה את הלימודים בישיבה ובאו להיפרד. אז נכנסו אליי לחדר, אמרו, כל מה שהייתי בו מהישיבה, מהרב, מהרבנים, ומי שייצג את הקבוצה הזאת, אותו בחור. סוף אומר, אני רוצה להגיד עוד דבר. אני כבר אוהב כבוד. זו הצלחה חינוכית בדרך הראשונה. הגעתי לכינות. טוב. אני רוצה לומר לכם. יש היום תופעה שחושבים שרבנים זה מי יודע מה, זה כולם שרפי קודש. זה לא ככה. מה דיברתי כאן, הרבה פעמים על כך. דיברת על כנות, צריך להיות כנות, גם לרבנים צריך להיות. צריכים להיות כמו שמו שהם. יש היום תלמידים שחושבים, לא אנשים, אלא לא מדבר תלמידים, שכל רב יש לו, הוא בעל מופת.
אם הוא לא מביא מופת, אז מי יודע מה זה. השבוע היה סיפור, אני יכול לספר לכם, שאלישיב רייכנר, מי שמכיר אותו, עושה ספר על ביוגרפיה שלי בשביל ידיעות האחרונות. אז השבוע אומר קרק, עבר את כל העבודה שלו, ואיזה עורכת עברה על הספר, ובא משאל אותי, כנראה מטעם העורכת, תגיד, איזה שיחה אמרת בליל כל נידה של מלחמת יום הכיפורים? איזה פרק? מה זכרת את הפרק? מה אתה שואל? אני חששתי משהו. אחרי שאמרתי את השיחה הזאת, אז הוא קם היום, הנה הרב אמתאו בן מויפס, הוא דיבר על פרק שמדבר על מלחמה שם. אז אמרתי לו, בוא אספר לך סיפור מה שנזכרתי, מה שסיפרתי בהזדמנות הקודמת. הייתי במלחמת שחרור, הייתי שם, הייתי דמות מרכזית בין הדתיים, כי אני הייתי בחור ישיבה היחידי שם. היה עוד בחור ישיבה אחד, היה מאיר חובב, שיחיה. והיה בחור אחד שמאוד, שהוא מאוד, היה לו דרכרת בפני, מבחור ישיבה, תלמיד חכם. ופעם אמרתי לו, היה רב אקבר, רצה כל זמן להתחתן, אמרתי לו, תשמע, השנה אתה מתחתן. אמרתי, לא בכוונה, יצא במין ביטחון כזה, הוא האמין בזה. ראיתי פתאום, הוא היה בטוח שהתחתן. אוי, ומה יהיה אם מתחתן השנה, אז נהיה בעל בויפה, זה עוד חסר לי. אז ברוך השם, השם עזר לי, לא התחתן. אז רציתי, סיפרתי זה לישיב, תדע, תזכור, אתה אל תעשה ממני בעל בויפה. אבל היום זה מה שאנשים מחפשים. יש, הרמב״ם אומר, יש, במאמרי הנבוכים, יש אנשים שקשה להם, להסביר טעם רציונלי למצוות. הם צריכים משהו בלתי רציונלי, כי הם אומרים, אם זה רציונלי, אז זה לא מאלוקים, אז גם אדם יכול לעשות. אז כן, אם משהו בלתי רציונלי, אז מדי עם הקדוש ברוך הוא. זה לכן אנשים רצים לסגולות, כי סגולה אין לזה הסבר שום רציונלי, אבל זה אם כן, זה ממש קדוש. אבל אני אמרתי, היה לי כאן פעם סיפור, היה כאן יעקב דורר עליו השלום, הביא כאן איזו קבוצת כמרים מאוהבי ישראל לישיבה, וכי שאני מקבל אותם. אמרתי, בתנאי שהם יבואו ציבילים, הם בכלל בארץ לא הולכים עם המדים, הם לרובם מרצים באוניברסיטאות, ואחרי שהיו באישה, היו איזה, חיכיתי שהם היו בעזרת נשים, ואני חיכיתי במועדון, עובר 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות, 20 דקות, מה קרה? סוף אומרים, זאת הייתה החוויה הגדולה שלהם בארץ ישראל. פתאום מגלים שיש הרעש והליבוד, אז כל שאולים איתו כל מיני שאלות. אחד מהם שאל, הרב, אולי יש לך איזה עיצה נגד מחשבות זרות. אמרת לו, עיצה אין לי, אבל יש לי סיפור. הסיפור שבאו פעם במאה בעל שם טוב, היה שם בסביבה, הגיע שם איזה צדיק, שמוכר סגולות, נותן סגולות. אז שאלו את הבעל שם טוב, אנחנו יכולים ללכת, בבקשה, תלכו, זה לא מפריע. אבל רבי, תן לנו סימן אם ידע הוא בלופר או שהוא צדיק אמיתי. ותבקשו ממני סגולה נגד מחשבות זרות. אם ייתן לכם סימן ששקרן. אין לי שום פטנטים. זה חלק גדול מהעבודה שלנו בישיבה. אין פטנטים, אנחנו צריכים על כל דבר לעבוד קשה. יש היום תופעה חדשה. מה ש... עשרות בשנים לא ראיתי. אני הכרתי חסידים, אבל פתאום רואים בחורים עם פיות כאלה ארוכות, עם כיפה סרוגה כמו סיר, ועם סנדלים בלי גרביים, ועם חולצה צבעונית. מה זה? מה הפרש כאן? הם חושבים, טיפה יכולה לעוף ברוח. לא בטוחים בדעתיות, אבל יש להם פיות, זה לא יכול לעוף ברוח. אז זה, אמרתי, יש איזה מחוסר ביטחון. אני שומע, מספר לי הרב
יובל שר אמר לפני כמה שנים שעשרות אלפי שאלות יש שם בשוטים של האינטרנט. מה זה? זה חוסר ביטחון עצמי. אני לא זוכר שאלו רבנים כל מיני שאלות, מה דעת חז"ל, מה דעת התורה בעניין זה, מה דעת התורה? שאלו שאלה, כי בעיה הלכתית, אבל על כל דבר לשאול מה דעת? זה כנראה הציבור שלנו איבד את הביטחון העצמי שלו. ויש בעיה יותר גדולה. הם משדרים חוסר ביטחון גם לילדים, לא בטוחים שהילדים יישארו דתיים, וזה זה חשש שמגשים את עצמו, בגלל הפחד הזה. כל אחד מפחד, מה יהיה, מה יהיה. בכלל, כל ההזמנות בחינוך, אני דיברת על חינוך, כל ההזמנות מה שקורה היום בארץ, אני לא רגיל לזה. ילד חוזר בית ספר, מה השיעורים שלך? כל פעם לראות, בודקים. אני ברוך השם, ילדים שלי חזרו הבית עם תעודות, שכחתי אפילו להסתכל בתעודה, ולא אכפת לי. אני אמרתי, אני יודע, עברתי כל כך הרבה סידור קידושים, אף פעם לא אמרו לי שם בקידושים, לא סיפרו איזה ציון יש לו. אפשר, ברוך השם. וראיתי כאלה שהיו חלשים וגיבורים, ואחר כך זה לא אומר שום דבר. אבל ההזבנות הזאת, מה יהיה עם ילד, איזה מורה ואיזה בית ספר, זה לא טוב, זה לא בריא. צריך עוד קצת איזה ביטחון, עכשיו קדוש ברוך הוא יולי, הולכי תמימי הולכי ובטר. פעם הקודמת עשיתי הפסקות של נגינה, אבל עכשיו הרב ליכשטיין אמר נכון לרגל המצב הזה, לא להשתמש בשירה, אז תגידו איזה שירה אחת שאני אוכל לנוח. את הביתה, יש תמיד אפשרות לעזור באמצע. אני רוצה לומר לכם, נמצא איתנו הרב ליכטנשטיין שיחיה. יש דרכים שונות בחינוך. אני משווה את גישתו של הרב ליכטנשטיין שיחיה, ובגישתי אני. הרב ליכטנשטיין, אני זוכר, אם אתם גם, הוותיקים זוכרים, כל שבת למד עם כל הילדים, מגיל גן עד כל אחד. כל השבת יעשו. אני מעולם לא ביקשתי את בני תבוא ללמוד. אם הוא ביקש, אמרתי. ואף ובכן, הבן שלו יצא רם בשביל התלמיד חם, גם בני שלי יצא רם תלמיד. זאת אומרת, יש דרכים שונות, אי אפשר להגיד רק כזה ראה וקדש. יש דרכים שונות. ואני מה יכול להעריך את הדבר הזה? וכל אחד בתאים לאופי שלו, הוא יעשה, אבל עיקר שיעשה מתוך טבעיות ולא מתוך מלאכותיות. אז ההצלחה קיימת. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו.
אני אומנם התחתנתי משפחה של רבי זלמן, זכר צדיק לברכה, ומשפחה ליטאית. יש בדבר אחד, אני לא הסתדרתי עם הליטאים. השאיפה הזאת, הבן, הצאצאים צריכים להיות גדולי תורה. עם זה לא הסתדרתי, אני בא מבית פשוט. אמנם הסבא, רבא שלי היה הנקונטריס, הספייקוס, הפיץ של הצעות, אבל מאוד אני, אין רבנים מסתיים במשפחה. ואני התחתנתי עם אישה שבאה ממשפחת הרבנים, אז שם כל ילד צריך להיות גאון. אני, עד כדי כך היה לי חבר שהיה נכד של מוולוז'ין, של שפירא, אז היה בחיפה. אז שמעתי שהיה לו בן וקרא לו ינקל אילוי. מה פירוי? הוא אומר, שיתרגל לכך, שאילו, אין צריך עוד זה. עד כדי כך, ואני זוכר, אני זכיתי בן אחד, והיה לי בר מצווה ברחובות, ובאו שם כל הידידים של חותני וידידים שלי, הרבנים הליטאים התחילו להגיד, אוי סלאק שנגול, שיגדל להיות גדול בתורה, זה הפריע. מה פתאום בן שלי יהיה גדול בתורה? כדור חיתן, אני רוצה שיהיו ירי שמיים, תל מתרחם, גדול אותה, מי אני? עד אחרי שנים שיגדל בתורה, שגדול בתורה, שגדול בתורה. אני לא יכולתי להתאפק, אז לפני מוסף, מה אתה רוצה לדבר? אמרתי, תשמעו. אולי אתם מאחלים לי שיהיה גדול בתורה, אולי לאשתי מגיע, היא בת גדולים. אני אין לי אמרות כאלה. אני אומר כמו שחנה אמרה, לא, איך הוא אמר, לא חכם ולא טיפש, לא גדול לעולם. כמו אדם רגיל. ואני אין לי אמרות כאלה. ברוך השם. אני חושב שענבה כזאת היא מפריעה. אני באמת באתי, באמת, שזכיתי להיות כאן ראש ישיבה, אינני יודע באיזה זכות. אני, מה שאמרתי, אני קיבלתי לעצמי להיות ראש ישיבה משום שהגעתי ארצה והשארתי הרבה חברים שלי בשואה. אז הרגשתי שיש לי איזה מין אחריות למלא את החברים שתפקידם. זה נתן לי כוח, זה היה לי כוח מעבר למה שהייתי מסוגל. וברוך השם, זכיתי שאחרי שנה או שנתיים בא הרב ליכטנשטיין, אדם מורם מהעם שיכול להיות שותף איתי לישיבה, וברוך השם, הגענו כאן, 40 שנה. באמת, עברנו תקופות שונות, קשות ופחות קשות, שמחות ופחות שמחות, ותמיד גם המעשר שלי וגם המעשר של הרב ליכטנשטיין, תמיד היה מה להגיד. מתאים למקום ולזמן. שאל אותי בחור אחד, הרי יש כאלה שמחפשים כומרות, אתם יודעים, זה היום במודה. אז שאל אותי בחור אחד, הרב, למה אתה, יש כומרה מסוימת, למה אתה לא רואה? אמרת לו, תראה, יותר גדול מתרסקות משלי. הרב, איפה אתה יודע? ברוך הקודש, אמרת, לא, בוא נתערב. איפה אתה יודע? אומר, אני אגיד לך, אם המשנגרור כותב, והירי שמיים יעשה שיעור כזה, אתה חושב שזה מתכוון לך. אני שומע ירי שמיים, אז אני, זה לא מתכוון אליי. אז מה נכון? זה הבדל גדול. הוא לא הרב איתה טלסקוט, אבל הוא מזכיר לו, לפני כמה שנים פגשת, אומר, הרב, אתה זוכר את הסיפור עם טלסקוט, מה אתה יודע שאני זוכר, אבל טוב שגם אתה זוכר. יש כמה כישלונות היו. היה בחור אחד, שכל פעם, אחרי שגמר תפילת שמונה עשרה, הרב, נדמה לי שהפסדתי ברכה אחת. מה, תמיד הרגעתי אותו. פעם אחת שאל אותי, הגעתי הביתה לקבל טלפון. הרב, נדמה לי שאת הברכה הזאת הפסדתי.
לא יכולתי, אמרתי, אתה הולך לפסיכיאטר. הוא לקח את זה ברצינות, ובאמת, כאב לי אחר כך. או שאמרתי פעם לבחור אחד שלא ידע להחליט, תשמע, אתה נולדת בין השמשות, למה? אתה לא ידע להחליט, אם זה יום או לילה. אז פגשתי זה, עברו 20 שנה, פגשתו, הרב אתה זוכר, אני הבין השמשות שאומרתי. צריכים להיות צעירים, חנכים צריכים להיות צעירים, לא לתת איזה ביטוי, כי אחר כך זה יכול להיות, זה אחר כך, זה מפריע. אם אני אמרתי שאתה, אמרתי שאתה לא יודע להחליט, אז זה מגשים את עצמו. אחר כך מקום מתפקידים הוא באמת לא יודע להחליט, אבל מתפקיד לתפקיד. אני מרגיש את עצמי שזה, זה, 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 זה חץ שלי, אבון שלי. אני אתן גם, הוא מורס סגולה ליראת שמיים. שאני אתן, למה? יש דברים שצריכים לדעת, צריכים לדעת לצחוק עליהם. יש כאן מצב כזה בעניין. בכל דבר יכול להיות עצבים. אז יכול להיות, יש לו מניה כזאת, אחד הוא מפחד מחיידקים. אבל מי שמקפיד במצוות בצורה עצבים, אז יראי שמיים. יש גם עצבים יראי שמיים. אני אומר, ריבון כל עמים, כל ליל שבת, אם התקרים בסוף זה אומר ככה, ואשמור פקודיך וחוקיך בלי עצב, בלי עצבים. יש מי שאומר, בלי עצבים. אם אני רואה בחור שהולך ליטול ידיים ועשרים פעם מנגב את ידיים, אמרתי, מה זה? רשקו, תגיד לי מה המקור של זה. יש לזה תשובה שלה, למה? אבל למה עשר פעמים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? מה? זה עצבים. אבל תקרא לזה יראת שמיים, אתה צריך לצחוק. בכדי להיות ירשום, תדע, יש דברים שאתה צריך לצחוק. להגיע יראת שמיים אמיתית, ולא סתם... יש לי, רבותיי, ניסיון, גם מהתקופה של השואה, אני לא יכול לשמוע כשרבנים אומרים, היו לא יהיה. עם כל הכבוד ואתם רבנים. אבל אני שעברתי תקופה שואה, שזה יותר גרוע מכל מה שעבר כאן, עם כל התפילות שלנו, להגיד בוודאות זה לא יקרה, איך אני יכול להגיד? אבל יש עוד דבר. אני פגשתי אתמול בחתונה את הרב סתיו, בנו לומד בישיבה, שמעתי הרב ליכשטיין, אמר לי שמר חבורה טובה היום, וכשאני ראיתי את הם, אז נזכרתי באביו, אבא שלו, היה יהודי פיקח, היה ספרן וישרון, והוא אמר לי, תדע לך, אני הייתי בגר, כולנו היו בקפרוטס, אני וכל אלה לובשי קפרוטס היינו מקורקלים. אומר, אם יגיד אחד מגר, שלבש קפרוטס, שלא היה מקורקל, אני ארוק לו בפנים. היה משבר דתי חמור לפני השואה. והיום מחפשים לא ללמוד לימוד חול, יש מקום לא ללמוד מתמטיקה, הכל רק... אני עברתי, ראיתי את האנשים שלא למדו שום דבר, רק לא יראה, ואף על פחים, זה קרס. היום, בחורי ישיבה, זה מה עצום, זה נפלא, אחרי עשרות בשנים עדיין קשורים לתורה, קשורים ליראת שמיים. התופעה המקובלת הייתה, למדו בישועות עם פיות, ואחרי, חזרו מהישועה, אחרי ארבע שבועות, הרי פתאום בגילוי ראש. אני בא מקהילה שהייתה הקהילה הגדולה ביותר אחרי בודפסט בכל הסביבה הזאת. היה הסבא שלי ואני התפללתי כל בוקר בחברת ש"ס. מה זה חברת ש"ס? היו שם 60 אנשים שקיבלו לעצמם ללמוד ש"ס. וכל שבת היה שיעור בגמרא, כל פעם אחד הבלבט נתן שיעור. ונשארנו מהבחורים צעירים פחות ממספר עזבות שנשארנו דתיים. עד כדי ככה היה משבר דתי.
וכאן באים לספר, יודעים כאן בחינוך, בדרך כזאת, אם לא יודעים את זה, וידעים ככה להבטיח קראת שמיים. אני מסתכל אחרת קצת. חיפשו רק רבנים שיכולים להבטיח משהו. הנתק הזה בין העולם החיצוני לתלמידי ישועות זה קשה מאוד. אני זוכר בחברון. הכל זה להגיד בלבייס זה כמו שהחרדים אומרים מזרוחני. זה היה ככה נקרא בלבייס. בלבייס זה סמל השטחיות והרדידות. בראש השנה, עקב שם, ראש הישיבה התפלל בדביקות, פניו על הקיר, כשהגיעו לתנא תוקף, התיישב, והוריד את הטלית מה... למה? מה זה? מה נבהלים מי ימות? זה בשביל בעלי בתים, אבל אנחנו לא צריכים את זה, זה דפני יכול היה לעשות את עצמו, לשבת במדוכה, זה הנגד בעלי בתיות, ואחר כך משלמים גם מחיר גדול. אנחנו השתדלנו בישיבה לא לנתק תלמידים מההורים, זה חשוב מאוד. ההורים נותנים לילדים והילדים נותנים להורים, הבחורים נותנים להורים וההורים. זה צריך להיות, אחרת זה מגיע אחר כך למשבר. אחר כך, אחר שאל למה אני לא מחמירים בכל מיני עניינים כאן בקשר לקשרות. מחר אתה בבית לא תאכל, רק לפי ההכשר הזה. אני לא רוצה להגיע לדי כך. ברוך השם. עברנו תקופות לא קלות, אבל ברוך השם, תגידי זה ניגון. פתאום גיליתי, שמעתי דבר נכון. יש הרבה רבנים שצריכים את זה, צריכים להיות האסמכתא העליון. אתם מכירים אותי כמו שאני, אני לא זקוק לזה. אני זוכה ברוך השם לאהבה מן התלמידים, לאהבה רבה כמו שאני רואה אותם, הם אוהבים אותי, גם מבלי שאני מופיע כרבי. כמו יהודי פשוט, אני אף על פי, גם יהודי פשוט יכול להיות תלמיד חכם, וזה אני רוצה לומר לכם. אני קצת, אני מאוד מעריך את האנשים לומדים דף יומי. אנשים יש להם כל בוקר בחמש וחצי, אני בבית כנסת שפיגיש דף יומי. אחר כך הם מתפלאים מהר, אני באים דף יומי כל הכבוד להם, אני לא בא להם. אבל אף על פי כן, אנחנו מצפים שכל אחד יהיה לו קצת משהו, להעמיק יותר. היום אי אפשר, אני רוצה לומר לכם, היה לי שני סבים. סבא אחד היה תלמיד חכם, וסבא שני היה עם הארץ גמור. לא מסוגל להבין פסוק ברש"י או משניות. אמרתי, היום אי אפשר לגדל דור כמו הסבא שלי עם הארץ, שיגיד תהילים.
היום מי שלא, אלה שלא לומדים, זה לא אי אפשר להזיק. ולכן יסור, גם אישה צריכה ללמוד. אחד הדברים שם שיש, מה שראים אצל רבקה, אחד הדברים, הענן קשור על האור. צריך איזה משהו רוחני. צריך עוד למצוא, אי אפשר היום, נשים היום צריכות גם כן ללמוד. הם רוצים לגדל אנשים, מה שפעם היה, שנשים יכלו, ואנשים גם אמרצים יכלו לגדל שם, היום זה לא עולה. היום בלי ללמוד, ולכן אני חושב שדף היום זה לא מספיק. בכל אחד יהיה איזו נקודה שיעשו בעומק יותר גדול. כי זה, אני אתן כל הזמן. היום אנחנו נמצאים בדור של כל דבר יש צורך השכלה. היום להיות סדר צריך ללמוד אוניברסיטה. להיות... אז כל דבר, פתאום, אז בשביל עבודת השם, אז רק צריכים לדעת איך להחזיק תלולה, איך לקרוא בשופר, איך לכל מצב. האינטלקט, אם לא לשמש באינטלקט ללימוד תורה, משהו חסר. ותקחו את זה הביתה, אני לא אומר מה, אבל יש צורך, יש לכם אינטלקט, אתם משתמשים בלכל מדברים, תשתמשו גם בעבודת השם. ואני מודה לכם על הרבה.